איך היא שמה ביטימה לבוקר כמו ביונזה, אין לה בעיות, יש לה קונספט, היא בקריות ובקומפלקס, החיים איתה זה מיסטיקל קומפלקס. ביטימה לבוקר כמו ביונזה, אין לה בעיות, יש לה קונספט, היא בקריות, היא בקריות. ביסטי בוי, והיא הבסטי שלו. כשאני והיא ביחד זה הביסטי בויס. קפופתי שלה והיא הנסטי שלו. טייפ אוף מדה פאקינג ביט של החיים ולא. היא לא ארטיסטי בוי, ולא קוראים לי רוי. תמיד בריל איתו. סיפור חיים שלא רואים בסטורי בו. מה שרואים משם אז בטח לא רואים מפה. כי פה קוראים לי טוב.